שלום לכם, ערב טוב, אני שמחה שהצטרפתם אלינו לשעה של אקטואליה קצת אחרת. מיד עדכונים על התחלת היציאה לשגרה מהקורונה, על הנוגדן לנגיף שמפותח במכון הביולוגי בנס ציונה, נתעדכן קצת על קצה המזלג בפוליטיקה, וגם נהיה עם איציק אור, שביתו אלה, זיכרונה לברכה, נהרגה באסון נחל צפית היום, לפני שנתיים. גם אז אנחנו זוכרים, היה יום גשום כזה באמצע האביב. אז הוא יהיה איתנו אחרי שהוא היה בנחל הזה עם ראשי מכינות קדם צבאיות לפני מספר ימים. נשמע ממנו. נהיה גם בהמשך עם היוצרת והזמרת ריקה רזאל. אנחנו מתחילים ואני רוצה לומר שלום לרב חגי לונדין, רב ישיבת שדרות. שלום. שלום. ברוך הבא. אפשר? הטקס זה טקס. הטקס המסורתי. כן, בהחלט. הופך לטקס דתי כבר. אנחנו מתייחסים לזה כעניין דתי, נכון? אז נשמרתם מאוד נפשותיכם. יפה מאוד. אז אני מאוד שמחה שהגעת. אנחנו תכף נדבר באמת על העניינים האקטואליים שקשורים גם במשבר הקורונה. אבל לפני כן, מליאת הכנסת מקיימת בשעה הזו דיון ממושך בהסתייגויות שהוגשו להצעת חוק יסוד הממשלה. הדיון במליאה עשוי, כך שמענו, להימשך עשרות שעות. איתנו מתי טוכפלד, הכתב הפוליטי של ישראל היום. שלום. שלום, ערב טוב. מה זה? עד מתי אתה צופה שיערך הדיון, ומה העניין שהוא כל כך ארוך? העניין שהוא ארוך כי האופוזיציה משתמשת למעשה בכלי העיקרי שעומד לרשותה כאשר היא רוצה למחות על החלטת ממשלה, או בהקשר הזה ממשלה יחד עם העשייה השנייה בגודלה בכנסת כחול לבן, שההסכמים הקואליציונים דורשים חקיקה לפני השבעת הממשלה. לא פחות מ-9,000 הסתייגויות הוגשו כך מדהים האנרגיה שהם משקיעים בשטויות. אתה יודע מה, אני רוצה להראות לצופים, אני לא יודעת אם אתה רואה אותנו תוך כדי, אלא את זה גלעד צוויק, והוא מראה איזה מין הסתייגויות. הנה, אנחנו יכולים לראות את זה? לא, אז אני אגיד לכם, למשל, שבחוק יהיה כתוב במקום ראש הממשלה, ראש המזללה, או ראש הזוחלים. אני לא מאמינה שאני חוזרת על השטויות האלה, אבל די מדהים, לא? כן, אז נכון, אבל זה לא חריג, זאת אומרת, זה ככה, וזה מדובר בכלי פרלמנטרי ידוע, אפשר להסתכל עליו כשטויות, אבל אני חייב לומר שלא מעט פעמים, בגלל שהאופוזיציה כך נהגה בכל מיני סוגיות, בסופו של דבר אנשי קואליציה נאלצו לשבת ולהתפשר איתם כדי לעמוד בלוח זמנים כזה או אחר ולהגיע איתם לאיזה פשרות. בדרך כלל תמיד הקואליציה הרי עושה מה שהיא רוצה ומשתמשת ברוב שלה והיא מנצחת בסופו של דבר, אבל לפעמים גם לאופוזיציה יש אי אלו הישגים על הדרך של כל מיני שינויים, של כל מיני דברים שמצליחים כן לטרפד. יש גם שינויים מהותיים שהם יכולים להצליח לטרפד אם אין להם רוב? לא, אז שינויים מהותיים במקרה הזה הם לא יצליחו, אבל אני מדגיש את המילה הם לא יצליחו. מי שכן יצליח, אלו כמובן שופטי בגץ, שלמעשה כבר מיד אחרי הדיון, ועוד לפני ההחלטה, או לפני שהם החליטו האם לקבל את ההסכמים הקואליציוניים או לא, כבר מודיעים בליכוד ובכחול לבן על כמה שינויים שהם מתכוונים לעשות בהסכם הקואליציוני, כאשר הם מתבססים למעשה על הלך הרוח של השופטים. כלומר, דבר עדיין לא נאמר במפורש, כמובן שלא הייתה החלטה של בית המשפט, אבל כבר מהשאלות של השופטים בדיון בבגץ היה אפשר להבין מה הכיוון. בדיוק. אז אחד הדברים, או למעשה שלושה דברים, שכחול לבן והליכוד כבר הסכימו לשנות, והם עשו הודעת עדכון קודם לכן היום לבגץ, שהם מורידים מההסכמים הקואליציוניים. שלושה דברים. שני הדברים הראשונים נוגעים למינויי בכירים ולחקיקה, שעל פי ההסכמים חצי שנה הם החליטו להקפיא בעצם את הכל. מודיעים לבגץ שכן יהיו מינויים בכירים וכן תהיה חקיקה, אם כי היא תהיה עדיפות לחקיקה בנושא הקורונה, מתוך הבנה שאין צורך למעשה, כי ברגע שלכל צד יש זכות וטו, אין צורך להודיע מראש שחצי שנה לא תהיה חקיקה, אם אפשר בפועל לטרפד את זה, כל אחד את ההצעת חוק של השני, וגם כמובן את ההצעות החוק של האופוזיציה. אז אלה הדברים שהם מודיעים לבגת. אז אלה הדברים, כאמור הדיון ככל הנראה יימשך עד חמישי לפנות בוקר, משהו כזה, ומה אתה צופה? שאז גם ההחלטה של בגת. כן, אז עכשיו אני רוצה הערכה שלך, איך הסרט הזה הולך להיגמר?
זה מאוד תלוי מה ההחלטה. אם בג"ץ יקבל את התיקונים הללו ויגיד, אוקיי, אין לנו יותר הערות, ובזה זה נגמר, אז זה כמובן ייגמר בממשלה. החקיקה תעבור, גנץ ונתניהו יוכלו להישבע יחד, להיות מושבעים יחד לראשות הממשלה ולראשות הממשלה החלופית, או איך שזה נקרא, לפי החוק החדש, וזה מה שיקרה. אבל אם בג"ץ יפסול כמה דברים מהותיים בהסכמים הקואליציוניים שעליהם כחול לבן והליכוד לא הסכימו לשנות, כמו למשל הוועדה למינוי שופטים, או למשל מנגנוני הביטחון של גנץ, כדי לוודא שבעוד שנה וחצי הוא יהיה ראש הממשלה, בלי שנתניהו יוכל להפריע לו לעשות את זה, אם הדברים הללו ייפסלו על ידי בג"ץ, אז הצדדים יצטרכו לחשוב, כל צד עם הצד שלו, האם הוא יכול עדיין לחיות עם הסכם קואליציוני כזה מקוצץ, או שלא, והולכים לבחירות. טוב, נמשיך לעקוב. מתי טוחפל, תודה רבה שהיית איתנו. תודה. הרב חגי לונדין, אנחנו עוד מעט נשמע קצת עדכונים ממערכת הבריאות, משרד הבריאות מכנס מסיבת עיתונאים. אני חושבת שהאמירה בתקופה הזאת של הקורונה של הרבנים דווקא הייתה מאוד מאוד משמעותית, ולכן אני גם רוצה לשאול אותך הפעם. אנחנו מדברים בעצם בהלכות פיקוח נפש, ואנחנו רואים באמת רצון טבעי של יצר החיים שרוצה להתקדם קדימה ולשעות קדימה, אבל אולי אנחנו מגזימים. כן, תראי, אני אומר פה בתור רב, לא בתור שר בריאות ולא בתור מומחה למגפות, אבל כמו שאת אומרת, יש נטייה מאוד טבעית לאחר שאדם עובר טראומה לנסות להשכיח אותה באופן מיידי. ומכאן התחושה, וכולנו רואים את זה עכשיו ברחובות, של יאללה, זה מאחורינו, וזו טעות. זו טעות, לעניות דעתי, גם ברמה הטכנית, שזה כאמור לא התחום שלי, אבל בעיקר בתחום הנפשי. בדיוק כמו שאנחנו מתמודדים לצורך העניין עם דיאטה. כולנו יודעים, עשינו דיאטה, זה לא שעכשיו אפשר לאכול בלי הגבלה. אנחנו ממשיכים כל החיים, חיים עם עם הבעיה לצורך העניין, עם האתגר. אותו דבר גם בהקשר הזה. אני חושב שהאמירה שאמורה לצאת מרבנים ואנשים, לא יודע, עם השפעה כלשהי על הציבור והמגזר שלהם, לעשות את הדברים לאט לאט. להבין שיש לנו פה דבר שיכול להתמשך במשך חודשים, ללמוד לחיות עם המציאות הזו. אני חושב שזה נכון לא רק כאמור ברמה המעשית, אלא בעיקר ברמה הנפשית. כן. לדעת. עכשיו, אני רואה כל מיני מגזרים שככל שהם לוחצים יותר, כך מאפשרים להם יותר לפתוח. המגזר המסחרי, הכלכלי, כמובן שרוצה לפתוח. ואז ראיתי פנייה, למשל, של אנשי תיאטרון שמבקשים לפתוח, וזה מובן. השאלה אם אנחנו רואים גם לחץ, וזה קצת משונה, בעניין של בתי כנסת, לא ראיתי כל התייחסות. מצד אחד אני אומרת, אם חדרי כושר כן, אז למה בתי כנסת לא? מהצד השני אני אומרת, יכול להיות שדווקא פה הזהירות הנדרשת היא הגיונית. תראי, אני חושב שיש לחץ לאורך כל התקופה, הנושא של בתי כנסת, ישיבות וכולי, מתוך ההבנה שיש לזה ערך גדול לא פחות מאשר חדר כושר או מופעי תרבות. מצד שני, אני צריך לזכור שהנושא לצורך העניין של בתי כנסת מדובר, אם אני לא מגזים, במיליוני אנשים. בניגוד עכשיו למה שתיארנו קודם, שמדובר בעשרות אלפים באופן זה או אחר, אם מתירים עכשיו מניינים ובתי כנסת באופן גורף, זה יוצא מכלל שליטה. צריך להבין את זה. לכן באופן טבעי, ההסתייגות והאיטיות בנושא הזה היא נדרשת. שוב, אני בין אלה שגורסים שעדיף להחמיר מאשר להקל, לא שהדברים תלויים בי, אבל זו דעתי. תלוי, קודם כל, הנה, אתה אומר את זה כבר כאן, והדברים נשמעים, אני חושבת שהם במקומם. עכשיו מעניין אותי, אם כבר דיברנו על בתי כנסת, לשאול אותך על, הנה, אנחנו רואים, לא, אנחנו רואים פה התקהלות, זה כנראה תמונות עוד לפני הקורונה. לפני הקורונה, כן. אבל ראינו מניינים יפהפיים בחוץ. כן. גילינו, לא רוצה להגיד את אמריקה, אבל גילינו את המשפחתיות. גילינו קהילתיות. אכן. גילינו גם משהו מזמין. ראיתי כמה פוסטים שהם, של כל מיני אנשים לא דתיים, שפתאום אומרים, היה לי נעים לשמוע את התפילה, תפילה שבדרך כלל, בבית הכנסת המגודר, אני אקרא לזה, שצריך להיכנס לתוך קירות, הוא כנראה לא מזמין חלק מהאנשים. ובחוץ אולי, יותר. ובחוץ זה של כולם. כן.
תראי, לא ספק, יש יתרונות מתקופת הקורונה, זה אולי אחד מהם. אבל אתה חושב שאפשר לקחת את זה איתנו הלאה? אני אך תחכנה, לא. לא. אני מעריכה את הכנות. זה נחמד ואקזוטי, אפילו רומנטי. כן, מעכשיו נעשה מנייני מרפסות ומניינים על חוף הים. החסידות הייתה אקזוטית ורומנטית במידה מסוימת. כן, אבל גם החסידות בסופו של דבר עברו ממנייני יערות לתוך בתי הכנסת. יש לזה אגב גם מימד הלכתי. יש עניין של קביעת מקום סגור בתוך לבית כנסת מצד הקביעות הנפשית, אבל זה נכון שיש גם עניין שבבית הכנסת יהיה חלון. זאת אומרת שיהיה פתח יציאה וכאמור גם פתח הסתכלות. יכול להיות שאפשר לקחת מה שנקרא מצבי ביניים. זאת אומרת, לצאת עכשיו למרפסת של בית הכנסת בקטעים מסוימים בתפילה ולהתפלל ולשיר ושישמעו ברחוב, זה בוודאי דבר נפלא. מנייני הרחוב חוששני שיעלמו להם, אבל הזיכרון יישאר. כן, יכול להיות שאפשר גם לחלק, נגיד קבלת שבת, שזה משהו יותר שירי, והוא יותר כן. ככה, גם רוצים לצאת לקבל את השבת, לעשות יש, בחוץ. יש גם דברים כאלה עוד לפני הקורונה. נכון, אבל עכשיו שכולנו נהננו וכולי. מזה. נראה, מעניין איך הדברים התפתחו גם בהקשר הזה. כן, בהחלט. אני חושבת שכל משבר משאיר איתו משהו, אותי מאוד מעניין לראות איך זה ישפיע על התפילות המעניינות בחוץ. טוב, אנחנו עכשיו רוצים ללכת להלל ביטון רוזן, כתבנו, שהיה אצל מהל המחאה של משפחות שכולות מול משרד ראש הממשלה כנגד הכוונה שכנראה מצטיירת על איזושהי עסקת שחרור מחבלים. הלל איתנו? צהריים טובים, שרה, צהריים טובים לצופים בבית. אנחנו נמצאים כאן מול משרד ראש הממשלה במחאתם של משפחות השכול מפורום בוחרים בחיים, במחאה על הכוונה של ממשלת ישראל, לכאורה לפי הדיווחים שאנחנו מקבלים בזמן האחרון, לשחרר את רוצחי יקיריהם ולשחרר מספר נוסף של מחבלים על מנת ליצור איזושהי עסקת חילופי שבויים. ואיתנו נמצאים כאן מספר הורים שכולים. הראשון שביניהם הוא הרצל חג'אג'. הרצל, צהריים טובים, מה שלומך? צהריים טובים. מה מביא אתכם לפה היום להקים מאהל מחאה? תשמע, אנחנו שומעים כל מיני דיווחים מכל מיני מקומות ככה שהולך להיות עסקה ששוב ישחררו במחבלים. ואנחנו באנו לפה לדרוש שום שחרור של שום מחבל. המחבלים זה לא מטבע לסוחר. בינתיים רואים שנתניהו אפילו מסתיר ממשלת ישראל, מהשרים שלו הכל. הם לא יודע, אף אחד לא יודע כלום. אז מה הוא מתבייש? ואנחנו דורשים ממנו, אל תשחרר שום מחבל. אנחנו, כל מחבל, ממש ככה, כל מחבל ששוחרר, מחר ירצח את אזרחי ישראל, הוא ירצח אתכם, אנשים בבית, תבינו את זה. יש לנו בפורום אנשים שנרצחו על ידי מחבלים ששוחררו בעסקאות אחרות. ואנחנו דורשים, אל תתעסקו במחבלים. מירב, את גם אמא של שיר, השם יקום דמה. מה מביא אותך לפה? את שומעת את הדיווחים, מה התחושות שלך? קודם כל אני רוצה לציין שאני כאימא שכולה הכי מבינה את הצורך בפיסת האדמה הזאת, בפיסת קבר הזה. אנחנו יודעים כמה החשיבות של זה. אבל אני עוד פעם פונה פה לנתניהו ולכל מערכת הביטחון, שהם יודעים, יודעים את המחיר שאנחנו נשלם על השחרור של המחבלים. הם יודעים שרוב המחבלים האלה חזרו לעסוק בטרור, חזרו לרצוח יהודים. אני פונה אליהם בצורה הכי ברורה ומבקשת מהם לא לשחרר את המחבלים האלה, שמחר לא יהיה לנו עוד קורבנות, עוד אנשים שירצחו כתוצאה מהשחרור הזה. בניגוד להוריה של שיר, זכרה לברכה, המחבל שרצח את ביתך דליה לפני 5.5 שנים, נמצא בבית הכלא, ואולי ביום מן הימים יכול להיות משוחרר, למרות שקיבל 2 מאסרי עולם. זה העובדה הזאת קצת כואב לי, אבל עוד יותר כואב לי את העובדה שאולי במקרה ישחררו מחבלים שרק יחזרו על מעשיהם. היום אנחנו חלק ממשפחת השכול, ומחר מי יודע מי יהיה, כי לצערנו הרב הוכחנו לראות שהמחבלים חוזרים על מעשיהם. ונוסף לזה יש לנו הרבה קלפים הומניטריים שאנחנו כן נותנים, ואין הצדקה שתמורת ההומניטריות אנחנו לא נקבל את הגביעות שלנו ואת המידע הנדרשת. ובבקשה ממשלת ישראל, אל תתנו לזה לקרות שוב.
אז הדברים כאן באמת חדים וברורים. המסר לשרי ממשלת ישראל ולעומד בראשה, אל תשחררו מחבלים שרצחו את יקירנו בעבור עסקת חילופי שבויים, עבור החללים שנמצאים ברצועת עזה. עשו כל מה שניתן בכדי להחזיר אותם, אבל לא תמורת רוצחי יקירנו. ועם המסר הזה אנחנו מחזירים חזרה אלייך את השידור, שרה. תודה, תודה לביטון רוזן. אנחנו עכשיו למסיבת העיתונאים של משרד הבריאות שנערכת בשעה זו. סיוון חילאי, כתבת ויינט איתנו, שלום. שלום, שרה. אז מה יש לחדש אחרי המסיבת עיתונאים שהייתה אתמול, אחרי העדכונים שהיו? איפה הם צריכים לתקן או לחדד? אז בעיקר מה שמחדדים זה את ההתנהלות תחת אותן הקלות חדשות. אמנם בוטלו 100 מטרים, אבל אושרו גם מפגשים משפחתיים. אז איך באמת עושים את זה? בעצם שוב מזכירים לנו את כללי ההיגיינה שהם פה הסוד לכל ההצלחה של היציאה לאסטרטגיית היציאה הזאת. אם תקפידו על היגיינה, אם תקפידו על 2 מטרים, אם תקפידו על חבישת המסכות, שגם זה אנחנו ראינו קצת התרופפות בימים האחרונים, יש אנשים שלא מקפידים על זה במרחב הציבורי, ולכן משרד הבריאות שב ומזכיר לציבור, כן, אנחנו לאט לאט חוזרים למין שגרת קורונה כזאת, אבל אנחנו צריכים להמשיך ולהקפיד על אותם, על ההיגיינה שהורנו עליה כבר בהתחלה. סיוון, אני מבינה שיש 3 בתי ספר שבהם היו הידבקויות, 2 בתי ספר בראשון ועוד בית ספר במודיעין עילית. נכון, זה משהו שבמשרד הבריאות מניחים שלא קרה עכשיו בחזרה רק שהתרחשה רק השבוע, כלומר יכול להיות שזה תלמידים שנדבקו מחוץ לבית הספר בעקבות בעצם הזמנים, כי אנחנו יודעים שבדרך כלל רק אחרי כמה ימים, אם לא שבוע, אנחנו רואים את ההידבקות, כלומר ייתכן שאותם תלמידים נדבקו בבית לפני שהגיעו אל המסגרות. ועכשיו, כן, זה מעלה את השאלות לגבי פתיחת שאר הכיתות, לגבי פתיחת הגנים, והצטרכו לראות כיצד עושים את זה, כך שזה בעצם לא מסכן את התלמידים. ידוע לנו שבגילאים האלה יותר קשה לשמור על התנאים של משרד הבריאות. נכון, נכון. המורה לא יכולה לרדוף אחר כל תלמיד בעצם, ויהיה מאוד קשה לראות, נצטרך לחכות ולראות, אבל זה יהיה קשה לשמור על תלמידים בגילאים הצעירים יותר, בגנים בכלל, כן. גם מבחינת המגע ודברים שהם בעצם רגילים אליהם ועכשיו יצטרכו להתרגל להתנהל אחרת. כן, טוב, אז כאמור מחדדים את ההנחיות, גני הילדים כרגע חוזרים ביום ראשון, נכון? נכון, זה לא השתנה. במשרד הבריאות כמובן כבר אתמול ושלשום מאוד לחצו גם על משרד האוצר וגם על ראש הממשלה כדי כן לחשוב האם אנחנו לא עושים מהר מדי אל תוך השגרה החדשה הזאת, אבל כרגע ההנחיות שעליהן הצהיר נתניהו אתמול הן מה שקורות, ואנחנו נראה בימים הקרובים ממש חזרה למין שגרת חירום כזאת, שרק אחרי שבוע שבועיים ידעו האם היא הייתה בסדר או מוקדמת מדי. סיוון חלאי, כתבת ויינט, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה. אז אנחנו מזכירים לעצמנו, לא לרוץ יותר מדי מהר. יש משפט, זה לא נגמר עד שזה לא נגמר. אני אומר את דעתי, אנשים בטוחים שזה נגמר. במעט שאני מבין, הסיפור הזה של קורונה זה תהליך. מגפה זה משהו שלוקח זמן לגוף האנושי ללכת ולהיפטר ממנה. נכון, גם אם נלמד מההיסטוריה, השפעת שהייתה יו. לפני 100 שנה שפגע בעולם, פילה יותר חללים, לא עלינו, בגל השני, כן. שכבר חשבו שזה מאחורי. אני חושב מאחורי. שצריך, נפשית, אני אומר שוב, להיערך גם לסוג של רגרסיה בחזרה לשגרה. זאת אומרת, זה לא, עכשיו כן. שיהודים כבר איך להיערך, ואין את האלם, ויש המערכות כמובנות, יש גם מושג של כן. הלוך ושוב. אני אומר שוב, זה נכון באופן אישי לכל בן אדם, לא להיכנס לסחיחות ולשנות הזו של הכל נגמר. כן. לאט לאט. טוב, תודה על זה. אנחנו יוצאים להפסקה ממש קצרה לפרסומות, מיד חוזרים. תודה ששבתם אלינו היום, בדיוק לפני 2 שנים, אסון צפית, שבו נהרגו 10 נערים
שהלכו למכינת בני ציון בתל אביב, באו להיבחן, היו שם גם מדריכים, ואיתנו עכשיו איציק אור, אבא של אלה, זיכרונה לברכה, שלום איציק. שלום וברכה. טוב, זה יום מאוד מאוד קשה, ואני מבינה שעשיתם ביום חמישי איזשהו סיור לתוך המעמקים. כן, זה יום קשה, זה ודאי. זו תקופה קשה, בטח היום הזה, זה השיא. ביום חמישי האחרון, מועצת המכינות ארגנה סיור לנחל תמר וצפית, פחות או יותר את המסלול שהילדים עשו באותו היום שקרה אסון. ביקשו מאיתנו להצטרף. אנחנו מצטרפים כמעט לכל מי שמבקש מאיתנו. אנחנו היינו בנחל כמה וכמה פעמים. היינו גם עם הניצולים. קיבלנו את כל המידע של מה שקרה שם באותו היום, רגע אחרי רגע, ואת המידע הזה אנחנו מעבירים הלאה. ובעצם במהלך הסיור אנחנו מעבירים לאנשים איזה טעויות היו שם. וכשרואים את את המקום הזה בעין, מבינים שאי אפשר היה לצאת חיים מהאסון הזה. מי שניצל שם, זה היה בניסי ניסים. יש שם מקומות גרועים יותר. זאת אומרת, אם השיטפון היה מקדים בכמה דקות, יש שם איזשהו מיקום שהם היו שם בטיול, טיול הגיבוש, 25 אנשים. כל מי שנמצא שם מבין שמתוך ה-25, אפילו אחד לא היה יוצא חי. לא היה לו סיכוי. האסון הזה היה מיותר מאוד. באותו שבוע היו התראות לעזרת שיטפונות חמורה מאוד. רוב מוחלט של הטיולים בוטלו במדינת ישראל. אנחנו התחננו, ביקשנו, הבטיחו לנו, אל תדאגו, הכל יהיה בסדר, אנחנו משנים מסלולים, יש לנו אישורים. אלה תחזור הביתה בשלום. זה נאמר לנו על ידי אחת המדריכות. את התוצאה כולנו יודעים, אלה לא חזרה הביתה בשלום, ועוד 9 חברים שלה לא חזרו הביתה בשלום. לא עושים טיול במקום מקסים, ארץ ישראל מקסימה, זה מסלול ממש ממש מדהים, אבל צריך לדעת מתי לעשות אותו. המטרה היא, קודם כל, לפני הכל, לחזור הביתה בשלום, ופה פספסו בגדול. בטח, והמסירות שלכם, שאנשים ילמדו מהטעויות, היא באמת ראויה לציון. אני רוצה לשאול אותך באופן אישי, אם זה דבר מחליש או מחזק להיכנס לתוך ענקי כזה. זה מחזק. זה מחזק כי יש לך סקרנות לדעת מה קרה ביום האחרון של הילדה שלך. אז אמנם אנחנו מקבלים פידבקים מהניצולים. אחת הניצולות זו חברה של אלה, שהיא למדה איתה באותה כיתה ותושבת מעלי דומים כמונו, ואנחנו בקשרים איתה. אז זה שאנחנו שומעים מהם מה היה, אז אנחנו מאוד שמחים שאלה נהנתה ביום האחרון שלה בחיים. אלה אהבה מאוד לטייל בארץ ישראל, ואם נגזר עליה להיפרד מהעולם בגיל כל כך צעיר, אז לפחות היא עשתה את זה במשהו שהיא אהבה. והחוסר והכאב הם קשים מאוד. בטוח. אני רוצה שנשמע דברים שאשתך שרית אמרה בסיור הזה, הנה. אמא יורדת את הסולם שאלה ירדה. רגע לפני השיטפון, שתפס אותה כאן למטה. מה שאנחנו יודעים זה שהספיקה לרדת למטה. ירדה עד למטה. והיו צעיתה צעקה לעלות מהר למעלה, התחילה לעלות וזהו. הגל תפס אותה. קשה מאוד מאוד. מה הדבר הכי חשוב לך שאנחנו נפנים בעקבות הסיפור הזה?
יש את המשפט שמתנהל, ויש את משרד החינוך. תגיד לי מה הדבר הכי חשוב לך. טוב, אז קודם כל שהצדק יצא לאור במשפט הפלילי. זה דבר ראשון. זה לא כל כך תלוי בנו. מצד שני, אנחנו שלחנו את הילדים שלנו למכינות קדם צבאיות. וציפינו שמדינת ישראל עומדת מאחורי המכינות האלה, כי שמם כן. ב-2008 חוקק חוק המכינות, 10 שנים לפני האסון, כתוב שם בצורה מפורשת שהאחריות הבטיחותית והאחריות בכלל על המכינות הם של משרד הביטחון ובעיקר משרד החינוך. שני המשרדים. שני המשרדים. ולהפתעתנו, שני המשרדים האלה פשוט נעלמו. אז טוב שיש משפט פלילי, זה אחד, אבל יחד עם זאת, משרד החינוך, בעיקר משרד החינוך, כשל במשך 10 שנים בפיקוח על המכינות. אנחנו חשבנו שעולם המכינות הוא מוגן. אנחנו מאוד, מאוד בעד עולם המכינות, שלא יובן אחרת. כל 6 הילדים שלנו היו במכינות קדם צבאיות. אבל לא ידענו שזה מנועל כך. והכאב הוא שבעצם מי ש... הרי כשקורה אסון נורא כל כך, הוא קורה עקב שרשרת של מחדלים. כשישבנו כבר 7, הבנו שבעולם המכינות היו אסונות. אמנם אסונות קטנים, פה נהרג ילד, שם ילד, ואני חלילה לא מזלזל בשום ילד שנהרג, אבל כשמשפחה אחת, לא אין לה כוח להילחם, המשיכו הלאה. לא היה פיקוח כמו שצריך להיות בעולם המכינות. משרד החינוך הקים ועדת הסדרה, שתסדר את עולם המכינות, שאסון כזה חלילה... לא, אסון כזה חלילה לא יחזור על עצמו, אבל זה לא ייתכן. הרי משרד החינוך הוא הגורם העיקרי שכשל. כן. לא יכול להיות שהוא יחקור ויסיק מסקנות. אנחנו שדרשנו מהרגע הראשון שתקום ועדת חקירה בלתי תלויה בראשות שופט בדימוס, שתחקור את ההתנהלות שהובילה לאסון הנורא הזה. אני כתבתי אתמול פוסט מדם לבבי. 10 הילדים האלה היו צריכים להיות היום חיילים. חלקם, וזה מלח הארץ, כל 10. היו מגיעים לקצונה, אתה שומע עליהם דברים, אני יודע על אלה, אנשים שיכלו לנהג את עם ישראל. אילו 10 הילדים האלה היו נספים חלילה במסגרת צבאית, אין לי בכלל ספק שבצהל הייתה רעידת אדמה. צהל היה חוקר את זה. אז מה, בגלל שהם היו אזרחים, לא צריכים לחקור את זה? לא צריכים להגיע למסקנות. הילדים שלנו לא יחזרו. זה ברור לנו, אין לנו על זה ספק. אנחנו עושים הכל בשביל למנוע את האסון הבא. כן. ולצערנו, אם זה לא יעשה, וראש הממשלה הבטיח יותר מפעם אחת, ולצערנו, בגלל שמדינת ישראל שנה וחצי עם ממשלות מעבר, עד לרגע זה לא קמה ועדת חקירה, ראש הממשלה הבטיח שתקום ועדת חקירה ברגע שתקום ממשלה. כולנו תקווה שממשלה תקום מהר, ומיד אחר כך אנחנו נדרוש מראש הממשלה לקיים את הבטחתו ולהקים ועדת חקירה בלתי תלויה לאסון הזה. איציק, תודה רבה שהגעת לכאן. אתה עושה מעשה חשוב ביום מאוד מאוד לא פשוט בשבילך. בכלל ההתמודדות בטח כל השנתיים האלה היא קשה, אבל תודה רבה שאתה ממשיך את המאבק. תודה. תודה רבה לכם. אנחנו הולכים להפסקת פרסומות, נירגע רגע ונחזור. תודה ששבתם אלינו, אנחנו לא נשכח שבתוך הימים האלה אנחנו גם סופרים את העומר, 26 ימים אתמול. בתוך ספירת העומר יש גם ימים יותר. יש עוד דברים. אז קודם כל אני שמתי לעצמי יד שבלמד ג' העומר נגמרת המגפה. זה נבואה, אני מבין. זה לא נבואה, אני מתבססת על ההיסטוריה. יפה, טוב. המגפה של תלמידי רבי עקיבא, בן שהסתיימה בל"ג בעומר, אני לא בטוח אבל שיש פה השלכה ישירה בהקשר שלנו, אבל זה נכון של"ג בעומר זה יום שמח. הוא מסמן הפסקה של מגפה, הפסקה של מוות, ובאיזשהו מקום הוא מסמן דבר נוסף. ל"ג בעומר כידוע גם יום פטירתו של רבי שמעון בר יוחאי. ורבי שמעון בר יוחאי התפרסם בעיקר בסיפור שהוא היה צריך להיכנס למערה. חי באיזושהי תקופה אפלה, שהדרך להתמודד הייתה לפעמים בסוג של בידוד.
התכנסות. וכמי שמכירים את הסיפור, גם היציאה שלו מהמערה הייתה בצורה הדרגתית. זאת אומרת, התהליכים הללו, שלפעמים אנחנו נאלצים להתכנס פנימה, בתוך הלילה הגדול מדליקים אש. זה הרעיון של המדורות בל"ג בעומר, שהשנה כנראה לא יהיו. הרעיון שגם בזמן החושך יש תקווה. וגם בזמן המגפה, אם זה תלמידי רבי עקיבא, גם בזמן הכיבוש הרומאי, גם בזמן שאנחנו לא תמיד רואים את השחר עולה, אנחנו יודעים שהאור ממשיך לדלוק. ולג בעומר השנה, אני חושב, כמו שציינת, הוא יהיה חלק מתהליך החזרה. היציאה שלנו מהמערה והשיבה שלנו לחיים, אני בטוח שזה ישתלב יפה מאוד עם הדברים שלג בעומר מבטא. כן, ואנחנו ראינו שיש מנהג לעלות למירון באמת ביותר התקהלות מזה אין, אני חושבת, בארץ. אולי האירוע הכי גדול במדינת ישראל. בהחלט. אז השנה לא יהיה. לא נורא. ורבי שמעון הסתדר. רבי שמעון בר יוחאי הסתדר, כמו שביום הזיכרון לחללי צה"ל שמענו את המשפחות השכולות. צריך לזכור, התורה זה תורת חיים. אנחנו עולים לציון הכבש של רבי שמעון בר יוחאי כדי לקבל כוחות לחיות את החיים בצורה הטובה ביותר. ואם השנה, באופן זמני, אנחנו נראה את זה מרחוק, אנחנו נתגבר. מסכימה. תודה על זה, ומצטרף אלינו עודד פויר, מנהל מרכז הרצל להסתדרות הציונית העולמית. שלום. שלום. ברוך שלום, הבא. שלום, תודה. אפשר להציע לך קצת אלכוג'ל? כן, באיזה טעמים יש לך? יש לי רק שקוף בטעם, אני לא רוצה להגיד לכם כמו מה זה מרגיש. כן, בטעם ציוני. טוב, אז אנחנו כאן לרגל יום הרצל. כן. 160 שנים להולדתו של חוזה המדינה. קודם כל, מה, איך חגגתם? אז אנחנו באמת מרכז הרצל של ההסתדרות הציונית העולמית, הארגון שהרצל הקים בעצמו בקונגרס הציוני הראשון בבאזל. ואם בכל שנה, כמו במירון, כן, אנחנו רגילים לראות אלפי אנשים פוקדים את ההר ומעמיקים בחזונו ובפועלו. לא, יש את אלה שמשתטחים על קברים, ויש כאלה שעולים להר. אל תעשה... אנחנו לא מתעסקים בקברים. אנחנו לא מתעסקים בקברים. לא, כי יש כאלה שרק עולים להר הרצל. באמת יש אלפי אנשים שמגיעים ליום הזיכרון. לא ביום הזיכרון, זה יום הרצל. יום הזיכרון בכ' בתמוז, זה יום פטירתו. יום הרצל י' באייר, נקבע בחוק, בגלל שזה יום הולדתו. העברי. ואנחנו מרכז הרצל מדגישים שאנחנו מתעסקים בחיים ומה אפשר ללמוד מזה. אנחנו לא באמת לא מתעסקים בצד הפחות שמח של ההר. והשנה ימי קורונה, לא ויתרנו. אנחנו בטוחים שאי אפשר להשאיר את מורשתו של הרצל ככה בלי להתייחס אליה בצורה הראויה, וקיימנו יום שידורים. אם אפשר להעיד על מה שאנחנו עשינו, מדהים, יום שידורים מלא, שעבר גם בזום וגם בפייסבוק, במספר דפים, ופשוט חגגנו את הרלוונטיות של הרצל לימים שלנו, כשנוגע בכל תחומי החיים, ונגענו בתקשורת ובתרבות, ונגענו באם הוא משיח בן יוסף, ונגענו מה זה קשור ליהדות התפוצות, ואמרנו לא בכלל לדבר על הרצל. תשמע, אז אני ממש, כן. יש לי מלא שאלות לשאול, לפחות להרצאת זום, אבל אני רוצה לפני כן לראות קטע שהכנתם על הרלוונטיות של הרצל. בשמחה. שלום לכם. כאן תיאודור בנימין זאב הרצל. גם בימים אלו חשוב להישמע להנחיות פיקוד העורף. הישארו במרפסת. הרצל, הפיגומים האלה זה מאתמול, היה פה טקס. כן, את מספרת לי. בכל שנה בחגיגות העצמאות אני נהנה לראות את החגיגות הללו. ממש אני מסתכל מלמטה ואני רואה את הרקדנים והזמרים ומדליקי המשואות, וזה... זה גאווה. איך ידעת שהרבה יהודים יבואו לכאן הרצל? אחרי 2000 שנות גלות שלא באו? משהו בער, משהו בליבו של היהודי בוער כל הזמן. כשאני הייתי כאן בירושלים ב-98, אני ראיתי שכבר קורים כאן דברים, ואנשים מגיעים, ויהודים מגיעים, ומתיישבים, וחלוצים כבר התחילו, ואני ידעתי שאנחנו בדרך הנכונה. השנה אני בקבוצת סיכון, בנגיף הקורונה, אני כבר בן 160. אני פשוט מתגעגע להריח פרחים מלמעלה. כן, קצת הומור שחור, לא הזיק לאף אחד. טוב, אז רציתי לשאול אותך, דיברת על הרצל כמשיח בן יוסף, וזה מאוד מעניין אותי. אני ראיתי גם עוד מודעה שהיה כתוב הרצל זצל.
אז לא ידעתי אם זה זכר צדיק לברכה או זכר ציוני לברכה, זה נחמד, אבל... צדיק וציוני זה אותו דבר, לא? בוודאי. אבל זה באמת מעניין, אנחנו ראינו דמויות לאורך ההיסטוריה שהתייחסו להרצל באמת, כמו משיח, גם בן גוריון, הרב קוק דיבר על הציונות כמשיח בן יוסף, מניטו, אם אנחנו רוצים לקחת הוגים מהמזרח שראה גם בבן גוריון סוג של משיח. מהצד השני, הרצל לא מאוד נשא את נס דגל היהדות במובן הזה, אז איך אתה רואה את זה? אני חושב שמי שפותח את הנאום הראשון שלו בקונגרס הציוני ואומר, הציונות היא קודם כל שיבה על היהדות, או טרם שיבתנו לארץ אבותינו, הוא הכי נושא את דגל היהדות. אולי לא דגל הדתיות, כמו שאנחנו מגדירים אותה, אבל בטח את דגל היהדות. מי יודע מה המילה האחרונה בספר על טנוילנד? אני בטוח שאת יודעת, אבל רוב האנשים לא יודעים שהמילה האחרונה בספר שלו היא אלוהים. היהדות הייתה שם כל הזמן, לא הדתיות, כמו שאנחנו מכירים אותה. אבל הוא היה שם, והדיון באמת... בסוף הספר של אלטנוילד, ההערה, זה מאוד מאוד יפה, אני אספר לכם. בעצם הרצל כותב לספר שלו... הוא כותב לספר שלו. מכתב ברכה לברכת הדרך לספר, והוא אומר לו, אתה עכשיו הולך לעשות את התפקיד שלך בעולם בלעדיי, והוא אומר לו, אל תשכח, כשיהיה לך כל מיני קשיים, והמתרגם כותב את זה, בנפשו יביא חלומו, שזה נכון. מאוד יפה, הפרפרזה. התרגום המדהים, זה התרגום של סוקולוב, שמדהים, מתכתב עם, כן, כחלום בנפשו ירוך, בנפשו יביא לחמו, כמובן, נתנה תוקף. אנחנו רואים את הרצל כיהודי כמו שהוא ראה את עצמו, ואנחנו חושבים שהבשורה שלו היא בשורה מתמשכת. היה גם חבר כנסת שהתבטא בצורה, היה אתמול דיון גם בכנסת, דיון חגיגי, וחבר כנסת עליו, הוא אמר שהוא קרא בוויקיפדיה על הרצל, שהפתרון היחיד שהוא הציע זה התנצרות. כמובן שזה הבל, ומי שיקרא את מדינת היהודים ואת עניין היהודים ואת אלטנוילנד יבין שזה לא שמה. אבל הדיון הזה כדיון זה מלא את הרלוונטיות, כי אפשר לדון, כי מישהו מגיע ועושה איזה מעשה, מה אפשר ללמוד מזה? זה שאפשר ללמוד מבן אדם זה לא אומר שהוא קדוש וכל מה שהוא עשה זה נכון. אבל יש פה דרך, יש פה איזשהו חזון, שכל אחד צריך לראות איפה הוא מתחבר אליו. כי מה כן. שבטוח, שבשביל להניע את המצב שלנו קדימה, חייבים להתחבר לאיזשהו חזון משותף. לאיזשהו מאמינים, חלום, ולהביא אותו בנפשנו. ולהביא אותו בנפשנו ולקיים אותו, ולהפוך את החזון הזה למציאות. כי אם זה יישאר באוויר, אם זה יישאר בהיסטוריה, זה נוסטלגיה משעשעת ונחמדה. אבל אנחנו במרכז הרצל, לא רוצים שזה יהיה אגדה. בחיים. לא, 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 רוצים שזה אגדה שמתממשת כל יום ויום. איך? על ידי העשייה שלנו. הרב לונדין, אולי נחזור רגע, דיברנו ככה על קצה המזלג, על משיח בן יוסף. כן, רק נגיד, משיח בן יוסף, אולי נעשה איזה הסבר קל, אבל בעיקרון משיח בן יוסף, כן, זה שמביא את הגאולה הפיזית, אמור להיות דמות פוליטית בכלל. נכון, נכון. צריך להבין, המושג הזה, משיח בן יוסף, שנתפס כמושג מיסטי, זה מושג קבלי שמופיע בספרות התורנית, שהרעיון שלו זה ביטוי לתקופה. לאו דווקא פרסונה אחת. זה יכול להתמשך על כמה וכמה דורות וכמה... יכול להיות שזה תקופת הרשתות החברתיות, לדוגמה, לצורך העניין. נלך עד לשם. כמה וכמה אנשים, וציינו פה, את ציינת, ציינו שהרב קוק למשל, יש לו מאמר מאוד ידוע שנקרא מספד בירושלים, ששם הוא מדבר שהרצל הוא ביטוי לתקופה הזו של משיחיות בן יוסף, וכאן אני באמת חושב שצריך להבין את הנקודה המרכזית. אתה רוצה להרבה פעמים להיות בדיונים עם, נקרא לזה, מגזרים תורניים ודתיים שמרגישים שהדמות של הרצל מאיימת מפני שהוא לא קיים בדיוק את אורח החיים הדתי. צריך להבין, אנחנו לא מדברים פה בפרסונה, זה לא הנקודה. זאת אומרת, גם אם הרצל בחייו האישיים מתנהג באופן זה או אחר, וגם אם אמר בשלבים אלו ואחרים דעות אלו ואחרות, זה לא הנקודה. החזון שהרצל ביטא, הוא שימש כאיזה פלטפורמה לחזון כל הדורות כולם, כיסופי כל הדורות כולם של עם ישראל לשוב לארצו, זה מה שחשוב. אנחנו מתחברים, נקרא לזה, להרצליות, כמו שאמרו פה יפה, לחזון ההרצלי. ברמה הפרסונלית, פחות קריטי. אז תיתן לי עוד דבר שאנחנו יכולים לקחת מהרלוונטיות של הרצל להיום. דיברנו על... כן. להביא בנפש את החלום, נכון, עוד. תראה, אנחנו נגדנו בכל כך הרבה נקודות, שכולם מתכנסות לדבר אחד. ראינו אומנים שפתאום שרים שירים אל הרצל, להקות שקוראים לעצמם הרצל. למה? כי כנראה שיש פה איזשהו משהו שמדבק. דיברנו עם אנשים בחוץ לארץ, שזה מה שמחזק אותם. מי יודע שיש בשיקגו בית ספר הרצל למצוינות?
לא גרים שם יהודים, זאת אומרת, לא נמצאים, זה היה בעבר של יהודים, עכשיו זה רק אפרו-אמריקאים, ומתחברים לאיזשהו חזון של חלום שמתממש. וכשאתה מחבר את כל הדברים האלה, ושאתה רואה מה שהוא קרה, ושאתה רואה שהוא מדבר על מה לעשות אם מישהו מגיע מחוץ לגבולות הארץ, וצריך להיכנס להסגר בגלל מחלה, ושהוא מדבר על תרבות, ושהוא מדבר על דת, ושהוא מדבר על שירות לאומי, אתה מבין שכל הסוגיות האלה כבר נפתחו. בוא נחזור טיפה, לדעת, כמו בניווטים, שאתה מתברבר, אתה חוזר לנקודה שבה היית, בוא נחזור לשם, נחזור לבסיס, ומשם נצמיח או נגלה ביחד את החזון שהכי רלוונטי לנו, ונמשיך קדימה. מנהל מרכז הרצל, עודד פויר, תודה רבה שהיית איתנו. תודה לכם, יום הרצל שמח. יום הרצל שמח. בהמשך לבדיחות השחורות, לא הייתם צריכים להרים אותו 160 פעם. מזל. אוקיי, אנחנו להפסקה קצרה, מיד חוזרים. שבנו, ונאמר שלום עכשיו לריקה רזה, ברוכה הבאה. תודה רבה. אפשר להציע לך אלכוג'ל? לפני זה באתי לחוץ לך את היד בטעות. כמעט לחצנו יד בטעות, אני שומרת נגיעה, אני לא יכולה ללחוץ היום יד. כלומר, זה מקפידה. מה שלומך? ברוך השם, מצוין, טוב להיות פה, כיף להיות פה. כן, יצאת הרבה מהבית בקורונה, או את ממש בוקעת לך עכשיו מה... אז האמת היא שלבעלי יש מסעדה, מסעדת קרייב פה בשוק מחנה יהודה, אז התחלתי לעזור לו, אנחנו עוזרים קצת במשלוחים, אז תמיד מ-4-5 בצהריים, עשינו כל מיני משלוחים. עשינו דווקא משהו מגניב, כאילו באנו יום אחד לבית שמש, יום אחד למודיעין, עשינו מין... מסעדה ניידת. כן, מסעדה ניידת. זה היה ממש מגניב וכיף, כי יצא לי באמת לצאת. זה נורא מסובך עם כל הכללים לעשות מסעדה, לא? כלומר, תמיד צריך לשמור על היגיינה, אבל פה זה מלחיץ. כן, היינו מאוד, מאוד הקפדנו על הכל, והיינו 2 מטר, וכפפות, מסכות, רעשנים, הכל. אבל את כאן לא בגלל בעלך, אלא בגללך. וזה בעצם האומנות שלך, יוצרת, זמרת, שרה. ותקופה, אני חושבת שאחד המגזרים שנפגעים הכי קשה זה האומנים. ממש. מה שנקרא, יצא, נהיינו מובטלים ראשונים. כאילו, נראה לי, אנחנו הראשונים שיצאו בעצם משוק העבודה, ונראה לי שנחזור אחרונים גם לשוק העבודה. עד כמה זה מכניס לסטרס? אז... תראי, ברוך השם שאני, אצלי במצב הוא קצת יותר רגוע, בגלל בעלי ובגלל, אבל כן, הרבה אנשים מאוד נפגעו מזה, גם מבחינתי, ברור שזה, כולנו הידקנו חגורות. בעלך מה, מסתדר, זה לא גם פוגע? זה גם פגע בו, אבל כן, נכון, שנינו עצמאים, זה פגע בנו מאוד, ואנחנו, ברוך השם, את יודעת, מסתכלים על דברים קדימה ומקווים שדברים יתפתחו, אבל בטח, עבודה של חודשים נפלה כמו מגדלי קלפים, ולא היה לנו... ומה שהיום גם מדהים זה, כולם עושים עבודות בזום, או אפילו כל מיני שידורים ישירים, אבל לא כל כך משלמים לאומנים על זה. כן. זה המון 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 התנדבויות, אני שומעת גם אחים שלי, גם יונתן, גם יארון, וגם אני עשיתי כמה דברים, אבל... זהו, זה מורכב. זה מאוד מורכב. הזכרת את שני אחים שלך, ושלושה אחים יוצרים משהו באמת טופ 10. זה יותר קשה כשאת אישה, ונכון? אישה דתייה. כן, בטח, בהחלט. מאוד קשה. מה ההתמודדות העיקרית שלך בהקשר הזה? כן, אישה, זאת אומרת, לפי ההלכה, לאישה אסור להופיע מול גברים, ואני נוהגת על פי ההלכה הזו, משתדלת לפחות. וזה מאוד לא פשוט, כי אתה בעצם חצי מהקהל... יותר מחצי, בוא נגיד ש 99.9% מהאירועים שיש בארץ או בעולם הם לא שייכים אליך. אז כן, זה בעצם מסירות נפש או לא יודעת משהו שאתה... אבל בעצם יש לזה את היתרונות שלו, ואנחנו, אם אנחנו אנשים מאמינים, אנחנו מאמינים שזה הדרך הנכונה, אנחנו מאמינים שסופו של דבר זה הצורה הנכונה. אבל המדינה לפעמים לא כל כך עוזרת, מרוב הרצון שלה להיות שוויונית, אז אי אפשר לעשות אירועים זה... רק לנשים, שזה באמת זה דווקא גאוני. דווקא מאוד מעניין העניין הזה, דווקא בקורונה, שחשבתי על זה שנכון, יש את כל הנושא של האנשים המבוגרים, ויש הדרת פני זקן, אז יש את ההדרה של הזקנים, המבוגרים, ובעצם מדירים
אותם בשביל לשמור עליהם. ובעצם שמים אותם באיזשהו מקום, לא בגלל שאנחנו לא אוהבים אותם, או שהם שווים פחות, או שהם לא מתאימים, או משהו כזה, בכלל לא, הפוך. זאת אומרת, שמים אותם שם כדי לשמור עליהם. אוי, מעניין, פי, יפה. זה בדיוק העניין של הנשים, כאילו, כל העיוות הזה שבעצם אומרים שנשים לא עושות את זה בגלל שהן מסכנות, או בגלל שהן לא שוות, זה כל כך, כאילו, בדיוק הפוך. זאת אומרת, כל הרעיון זה לשמור על האישה, לשמור עליה תאורה או טובה, או בעצם עם המטרה שלה בעולם הזה העיקרית. עכשיו אני נשמעת מאוד מאוד. אני לא אתבקח איתך על זה, כי אני, לא משנה, זה מורכב, אני כן שרה, זה. אבל הבנתי שעשית שיר וקליפ מחאה שנקרא רק רוצה לשיר. נכון. שמה הרעיון שלו? זה הסינגל האחרון שיצא בעצם, נקרא רק רוצה לשיר. באמת יצא, זאת אומרת, קודם כל, השיר עצמו הוא מספר קצת לבתים שלי, שחזרתי לשיר אחרי 20 שנה, כשהיינו קטנים שרנו ביחד, היינו להקה, קט רזל, כל האחים ואני, ואז התחזקנו והחלטתי שאני לא שרה מול גברים. זה היה תהליך מאוד מאוד מורכב, זאת אומרת, זה המון משפחתולוגיה, זה המון עניינים שילדים כבר שגדולים ובבתי ספר. קיצור, אז בשיר הזה אני מספרת על הלבטים שלי ואיך בסופו של דבר החלטתי כן לחזור לשיר, אבל בעצם מה שקורה כרגע זה שבעצם גם אני לא יכולה לשיר באופן נפרד, כי בגלל שדולת הנשים וכל החוקים השוויוניים, כמו שאמרת קודם, בעצם מנסים להשתיק אותנו באמת, ובאופן, זאת אומרת, זה בדיוק הפוך מהעניין הפמיניסטי, שבעצם צר, כן. כל אחת שתעשה מה שהיא חושבת שתהיה אישה. קיצור, אז עכשיו אנחנו במצב שלא רק שאנחנו לא יכולות לשיר בעולם המעורב, עכשיו אנחנו גם לא יכולות לשיר בנפרד בגלל ה... רגע, זה קצת משתלט לנו. אני רוצה לשאול אותך, הרב לונדין. כן. אני לא אשבח אותך עם שיחת על שירת נשים, אבל כן על עצמאים. ראיתי שהתייחסת לעניין הזה של... באמת, גם אמנים הם עצמאים. אני חושב, גם בהקשר לסוגיה הזו, שאני מעריץ אנשים ונשים שמוכנים לשלם מחיר בשביל מה שהם מאמינים בו, ובהקשר הספציפי, עצמאים, אני חושב שהם הגיבורים האמיתיים של הסיפור הזה של הקורונה. בלי חלילה להמעיט בערכם של עובדי מדינה, אבל שהמשיכו לקבל את שכרם יפה בתקופה הזו, וחליל בלי להמית בכוחות הרפואה שיחד עם המסירות האדירה שלהם גם קיבלו המון המון הכרה חברתית ותחושת עשייה, עצמאים נותרו לבד. והיכולת הזו להיות עצמאי, להאמין במשהו, הרי מה זה עצמאי? זה אדם שמאמין בעסק מסוים, זה יכול להיות מכירת פלאפל, זה יכול להיות שירה באופן מסוים, זה יכול להיות סופר, זה יכול להיות בעל חנות. להאמין במשהו מסוים, זה אומרים חז"ל, להאמין בחיי העולמים ולזרוע. ואני חושב שמכל מה שעברנו בקורונה, אני לפחות קראתי במקומות שאני יכול להשפיע, כמה שאפשר לעזור עכשיו לעצמאים. לחזור לקנות בחנות השכונתית, ללכת להסתפר בספר המקומי, זה אפילו ברמה הדתית, לא לעזוב את בית כנסת. תדעת שיש בתי כנסת, קהילות שהן מתפרקות בגלל החודש וחצי של ההשבתה הזו. כן. לחזור ולשקם את כל מה שהיה. לקנות תוצרת ישראלית. לקנות תוצרת ישראל. לקנות חקלאות ישראלית. עצמאות, להיות עצמאים. כן. הרב חגי לונדין, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה גם לך, ריקר הזאל, ותודה לכם שהייתם איתנו בשעה הזאת. אנחנו נהיה כאן גם מחר בשעה 5, לשעה של אקטואליה קצת אחרת. שיהיה לכם ערב מצוין, להתראות.